ברשות הקהל הקדוש, אני רוצה לדבר על ההפטרות של חג סוכות בעניין מלחמת גוג ומגוג. מה המטרה של המלחמה? איפה היא תהיה? מה התכלית שלה? תודה רבה. קראנו ביום טוב ראשון בספר זכריה בפרק י"ד על גוג ומגוג. בשבת אנחנו נקרא בפרק ל"ח ביחזקאל על גוג ומגוג. נדבר בעזרת השם בדברים השווים ובדברים השונים. אנחנו אמרנו בתפילת ראש השנה וביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא, הגיע זמנך להתגלות לאנושות. תפסיק להסתיר פנים. אדם הולך עם מסכה ואומר, בוא נה, כבר נמאס לי, הלכתי עם המסכה, החלפתי אותה 20 פעם. כמה זמן אתה הולך עם מסכה? שנה, שנתיים? מאז יום בריאת העולם הקדוש ברוך הוא הולך עם מסכה. בעולמות העליון אין מסכה. כתר ייתנו לך השם אלוקינו, מלאכים, ממון למעלה, קדוש קדוש קדוש, שרפים, אופנים, ערלים, חשמלים, שאדם נפטר, אין יותר מסכה. כשסבתי עליה שלום נפטרה, רגע אחד לפני שהיא החזירה נשמתה לבורא, לבורא, לא שותה, תודה רבה, יישר כוח. פתאום אמרה בצרפתית, היא הייתה, היו בטוחים שהיא, ממש עוד רגע אחד היא כבר לא חיה. פתאום התעוררה, קיבלה כוח וצעקה בצרפתית, עלה ג'ביה, עלה ג'ביה, אתו, אתו, עלה ג'ביה, התחילה לצעוק, ואז היא נפטרה. עלה נליהו סעדה, היה הבן שלה. הוא נהרג בתל ג'וחדר ברמת הגולן, מלחמת יום הכיפורים, תוך כדי שהוא חזן, גדוד אייל, תל ג'וחדר בגולן, הוא נהרג על קידוש השם בתחילת המלחמה, ממש ביום הראשון של המלחמה. לקח הרבה זמן עד שמצאו את גופתו. רגע אחד לפני שהיא נפטרה, פתאום היא ראתה דמויות מעולם העליון. היא פתאום רואה את הבן שלה שבא לקבל את פניה. כמו שהגמרא בברכות אומרת על רבן יוחנן בן זכאי, רגע אחד לפני פטירתו, אמר, פנו כיסא לחזקיהו מלך יהודה שבא ללוותני. בעולם הנשמות, בעולם העליון, המציאות של הקדוש ברוך הוא מאוד גלויה. שם אין הסתר פנים, אף אחד לא שם מסכה. עד כדי כך ששרפים נקראים שרפים, כי הם צריכים לבקש רשות זה מזה, ורק להגיד לקדוש ברוך הוא, קדוש, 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 הם לא יכולים. אז איך הם יכולים? הם מצטרפים לתפילה פה בבית הכנסת. ושפה למטה אומרים קדוש, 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 גם הם אומרים קדוש, קדוש, קדוש. כתר ייתנו לך השם אלוקינו, מלאכים המון למעלה, עם עמך ישראל קבוץ למטה, הם לא יכולים. ומי שיגיד לפני חברו מיד יישרף. אבל כאן בעולם הזה אלוקים מסתיר את פניו. ושהוא מסתיר את פניו, זה נותן בחירה חופשית לאדם. מצד שני זה חילול השם גדול. כי הכל זה קדוש ברוך הוא. אחד הניסים הכי גדולים שקרו בדור האחרון, זה קיבוץ הגלויות לארץ ישראל אחרי 2000 שנה. אנחנו לא מבינים את זה. אבל כשיהודים התקבצו לארץ, אין פה כלום. סתם שתבינו בהיסטוריה, הצבא נולד חודש אחרי הכרזת המדינה. בהכרזת המדינה הייתה מלחמה ענקית, כל ארצות ערב נגדנו. לא היה נשק בכלל, לא היה טנקים, כלום. כל הקיום שלנו זה קיום שמי שמסתכל עליו מהצד לא מאמין שאנחנו חיים בכלל. יש ספר שנקרא בסתר רם של אסתר פרמשטיין. חוקרת שואה. אז היא מביאה מכתבים ששלחו לכנסיות אחרי קום המדינה, ששם בוודאות היו ילדים יהודים. בוודאות. ידוע על הרב מפונוביץ', הרב כהנמן,
על משה שרת, על אנשים שהלכו להביא ילדים שהיו בכל מיני בתי יתומים באירופה, באיטליה. אז באחד המכתבים שקראתי, כותבים להם הכנסייה, תעזבו את הילדים, טוב להם איפה שהם. הפוך, כל המציאות שלכם בארץ היא מאוד מאוד זמנית. מה אתם רוצים, שהם יחזרו לארץ והם יושמדו בשנה הקרובה או בשנה הבאה, או מקסימום עוד 10 שנים? ככה כותבים ראשי הכנסייה, לכאורה בעיניים שלהם הם צודקים. איך אתם מחזיקים מעמד? ביום ערב חג אמרתי לאשתי שאני צריך לקנות 4 תמינים לחברותה שלי שהוא חלה בקורונה, הוא לא יכול לצאת מהבית. אז היא אמרה לי, איך הוא חלה בקורונה? אמרתי לה, לא שואלים שאלה כזאת. שואלים שאלה על בן אדם בריא, איך הוא לא כך חלה בקורונה. לא שואלים שאלה איך הוא כך חלה בקורונה. שואלים שאלה איך בן אדם לא חלה בקורונה. על זה שואלים. מה זה זה? מגפה משתוללת בכל העולם. 2 מטר, לא 2 מטר, חיסונים, חיסולים. הכל זה נס, הכל הקיום שלנו מטורף לגמרי. אמרתי לה, לא שואלים בכולי, חזרו הילדים מהבית ספר, הגיעו לאוטובוס, נסעו, לך תעקוב איפה מסתובבו. אמרתי, הפוך, שואלים איך הוא לא חלה בקורונה. שלא שואלים איך עם ישראל ניצח, שואלים איך לא ישמידו את עם ישראל. הכל זה נס ענק. מה המטרה של מלחמת גוג ומגוג? מלחמת גוג ומגוג, אנחנו רואים זה בקדיש, התגדל והתקדש מרבה. הקדוש ברוך הוא תסיר את המסכה שלך ותתגלה לאנושות. בעלמה דיברה כראותה, בעולם שבראת כרצונך, וימליך מלכותה. הנביא זכריה כותב, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. סליחה, הנביא זכריה. הנביא יחזקאל כותב, זה הלשון של הקדיש, והתגדלתי והתקדישתי, ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. בעלמא דיברה כראותה, בעולם שברא אלוקים כרצונו, וימליך מלכותה, הוא ימליך את המלכות שלו, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה, יהיה ישועה לעם ישראל ויהיה משיח. אנשים חושבים משיח, זה איזה סופרמן שמחזיק את כל העולם ביד אחד. לא, סופרמן מת. משיח זה מלך ישראל, שימשך בשמן המשחה. משיח זה מלך שינהל את עם ישראל. ינהל את השלטון שלנו, את הכוח שלנו, את הכלכלה שלנו. וההתגלות האלוקית תהיה לאלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, מעל כל הברכות והשירות והתשבחות. השמחה שתהיה לאדם, ידמיין אדם יום הכי משמח שלו בעולם, נולד לו נכד, זכה $1,000,000, לא יודע מה, תחיית המתים, רפואה שלמה, תדמיין את בית מקדש שלישי. ההתגלות האלוקית תהיה מעל כל השירות והתשבחות, הדבר הכי גדול שיכול להיות. אנחנו מתפללים שנזכה לראות את זה עין בעין, בחיי חון או ביום חון, ובחיי דכל בית ישראל, נזכה לראות את זה בחיי כל עם ישראל. ויהיה שזווה, ויהיה נחמה, ויהיה רפואה, יהיה תחיית המתים. בסוף אנחנו אומרים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. דרך אגב, רגע אחד לפני אומרים, על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל תלמידי תלמידיהון. על אלה שנשארו ישראל בכל מצב, ועל רבנן ועל הרבנים שלהם, ועל התלמידים שלהם, ועל תלמידי תלמידיהון, על התלמידים של התלמידים שעוסקים באורייתא קדישתא. למה מחברים גם את תלמידי החכמים לקדיש? כי כמו שלא מבינים את כוחו של הקדוש ברוך הוא, לא מבינים את כוחם של תלמידי החכמים. יש בן אדם יודע לטפל בפצועים בפיגוע, מגיע לו שער כוח, רופא אשריך. אבל מביא בעל נפש החיים, אבל יש כאלה שיכולים למנוע את הפיגוע. יש כאלה שבתורה שלהם מונעים את כל האסונות. בכלל הוא עוד לא התעורר בבוקר. המחבל עוד לא נולד. היה צריך עוד לברוח מהכלא, עוד לא נולד בשביל לברוח מהכלא.
המעלה שלהם היא ענקית, אבל לא יודעים להעריך אותה. גם אותם וגם את הקדוש ברוך הוא שזורים ביחד באותו קדיש. עכשיו, מה זה מלחמת גוג ומגוג? המילה גוג ומגוג, נמוג זה פחד. טיפול עליהם, אמתה ופחד. נמוג הוא כל יושבי כנען. המעמד הזה יהיה מעמד מפחיד. ואנחנו אמרנו את זה בתפילה. ובכן, תן פחדך השם אלוקנו. על ישראל עמך. ובכן, הקדוש ברוך הוא תתגלה לאנושות, וידע כל פעול כי אתה פעלתו. יבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמע באפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. תתגלה לאנושות. שיכירו כל העולם, מי בעל הבית של העולם הזה. מתי זה יקרה ואיך זה יקרה? מה המהלכים? אז בואו נתחיל לאט לאט ללמוד בעניין הזה, אנחנו גם נקרא את זה בהפטרה השבת. הנביא יחזקאל בפרק למד זין כותב בעניין תחיית המתים שיש פה שתי נבואות שעתידות לקרות. נבואה אחת שהיהודים יחזרו לארצם אחרי 2000 שנה. זה פלא גדול. אנחנו רואים היום כמה יש מלחמה על הארץ הזאת. על כל סמטימטר. על חריגת בנייה של חצי מטר. כמה מנסים כל אומות העולם לנשל אותנו מארצנו, בכל הכוח. הזוהר כותב, פרשת וירא בדף למד ב', עתידין בני ישמעאל לעכב את ישראל מלחזור לארצם. שכותב את זה רב שמעון בר יוחאי, סתם לסבר את האוזן, האסלאם עדיין לא נולד בכלל. בני ישמעאל היו בגדר עובדי אלילים. את דת האסלאם הם עדיין לא קיבלו בכלל. היו שוכני מדבריות. האסלאם עתיד להיוולד כ-500-600 שנה אחרי רב שמעון בר יוחאי. אומר רב שמעון בר יוחאי שאנחנו נחזור לארצנו אחרי 2000 שנה, אותם אנחנו נפגוש. עתידים בני ישמעאל לעכב את ישראל מלחזור לארצה. רבו של רבי שמעון היה רבי עקיבא. תודה רבה. רבו של רבי עקיבא היה רבי אלעזר בן הורקנוס. רבי אלעזר בן הורקנוס כותב, יש פה בעיה בעברית. הרי מה שמו? ישמעאל? למה ישמעאל? הרי כתוב, שמע השם אל עונייך. צריך ששמו יהיה שמע אל, לא ישמע אל. אלא, כותב רב אלעזר בן הורקנוס, למה שמו נקרא ישמעאל? ממה שכתוב בתהילים, ישמע אל ויענם. שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בקול נאקת העם, ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. שכותב את זה רב אלעזר בן הורקנוס, הוא כותב את זה עוד 100 שנה לפני רב שמעון בר יוחאי. מה הם קשורים בכלל? רבי שמעון בזוהר, פרשת בראשית בדף קי"ט, כותב דבר נוסף. אני אקרא לכם בפנים. עתידין בני ישמעאל לעורר את העולם לבוא למלחמה על ירושלים. מה זה קשור בכלל אליכם? ירושלים קשורה אליכם בני ישמעאל? שום אזכור אין עבורכם. אבל אומר רב שמעון בר יוחאי, המלחמה האחרונה תהיה עתידין בני ישמעאל לעורר את העולם לבוא למלחמה על ירושלים. השנה, שנת שמיטה, הגמרא אומרת, שישית קולות, שביעית מלחמות, מוצאי שביעית בן דוד בה. אני, היה לי הרגשה טובה אחרי יום כיפור האחרון. יש לי עדיין הרגשה טובה. אני מרגיש בעזרת השם שכך יקרה, שיתבטלו כל הגזרות בשמיים. שהשיברון לב שאנשים יתפללו, הראש השנה הזה בשיברון לב, אדם מבין שכבר אתה לא יכול להגיד כוחי ועוצם ידי. בכל העניינים. שקראנו בפרשת כי תבוא, הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, הוא יהיה לראש, אתה תהיה לזנב. יכלנו לראות את יושב ראש הכנסת, יושב מבסוט מהחיים. יושב מבסוט מהחיים, אחמד טיבי, או השני. ויושב יהודי מתחתיו. מה היית? הייתי אלוף פיקוד צפון. מה אתה היית? אני הייתי רמטכ"ל לשעבר. מי שיודע, זה
זה שמות של אנשים שהיו שבכנסת היום. מה אתה היית? אני מדען עולם, עשיתי תרומה ענקית למדינת ישראל. יושב האדם הזה ואומר, אדוני, אתה רוצה לדבר איתי, תגיד לי, אדוני יושב ראש הכנסת. ישמין בעשרה קילו מרוב שמחה. הוא יהיה לראש, ואתה תהיה לזנב. הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. הוא יתעסק עם כל מנהיגי העולם. אתה תעשה לו מחסום מסכן ליד בידו, יחנו את המכוניות ליד הכניסה להר שמואל ויכנסו ברגל, אף אחד לא יכול לעצור אותם. אתה לא תוכל לנסוע לא בבידו, לא בבית איכסה, חצי מהמדינה כבר לא שלך. אומר רב שמעון בר יוחאי, מה שייתן את המנוע למלחמת גוג ומגוג, כך כותב רבי שמעון, עתידין בני ישמעאל, בראשית, קי"ט, לעורר את העולם לבוא למלחמה על ירושלים. הם יעשו התעוררות, יעוררו. מי יודע ערבית? איך אומרים התעוררות בערבית? בחקה ערבי? אנטפאדה. אנטפאדה זה התעוררות. איך נקרא המלחמה האחרונה? אנחנו קראנו לה שומר החומות. הם קראו לה בהר הבית מערכת סייף אל-קודס, מלחמת החרב על ירושלים. שמעון בר יוחאי, חיית לפני 2,000 שנה. המלחמה הזאת מתחילה רגע אחד לפני אסון מירון, אחרי אסון מירון. סוף ספירת העומר. יום ירושלים. כ"ח באייר, כוח מעשיו הגיד לעמו, שפע גדול שיורד, יום הילולתו של שמואל הנביא. מה קורה כאן? צריך לדעת שהתהליכים שקורים איתנו היום הם תהליכים אלוקיים. הנביא דניאל כותב שבכל התהליך הזה ירד מסך שיבדיל בין הצדיקים לרשעים. שהמסך הזה ירד למטה ואי אפשר לעבור יותר מהצד של הצדיקים לצד של הרשעים, או לחילופין, מהצד של הרשעים לצד של הצדיקים, אף אחד לא יכול להגיד יש לי תעודת ביטוח. אדם יכול להיות צדיק 80 שנה, בדקה אחת לאבד הכל. על זה בחר רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת. על מה אתה בוכה? לא, כי אם יש קונה עולמו בשעה אחת, יש אדם מפסיד את עולמו גם בשעה אחת. זה מפחיד. רבי יוחנן, רבי יוחנן, הכהן רבי יוחנן הגדול, שימש 80 שנה. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אדם יכול לאבד הכל. מצד שני, אדם הכי רשע שיש בעולם, יכול להיות צדיק גמור בשנייה אחת. כל עוד שיש את הבחירה החופשית הזאת, אפשר ללכת ימינה ושמאלה, מהצד של הצדיקים להיכנס או מהצד השני. הנביא חזקאל כותב, לפני מלחמת גוג ומגוג, השלב הראשון, היהודים יחזרו לארצם אחרי 2,000 שנות גלות. אנחנו בנבואה הזו מתגשמים, רואים את זה עכשיו? אנחנו אומרים את זה בתפילה, לפני תפילת שחרית. תביא לי רגע סידור. אפשר. הנה, הנה. גם במחזור זה מופיע, תפילת שחרית. אנחנו רואים את זה בתפילת שחרית, ריבונו של עולם, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, כמו שאברהם אבינו לפני משורת הדין, היום אושפזין יצחק, עקדת יצחק, תתנהג איתנו מידת החסד, מידת הרחמים, מה תעשה לנו? תזכור את ברית יעקב, בריתי יצחק, תזכור את הארץ, מה תזכור? ריבונו של עולם, ונאמר, ושב אדוני אלוהיך את שבותיך וירחמך, ושב וקבצך מכל העמים אשר יפיצך השם אלוקיך שמה, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, משם יקחך, ויביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, ויטיבך, וירבך מאבותיך. זה קורה או לא קורה? זה קורה וזה קרה. זה יהודים התפללו את זה 2,000 שנה.
זה זרוק בקפקז מעבר להרי החושך, זה זרוק בתימן, סוף העולם ימינה, זה זרוק בליטא, באוקראינה, בפולניה, בלטביה, בפנמה, בארגנטינה, באתיופיה, וזה עתיד לקרוא באחרית הימים. אז הנבואה הזאת קורית, מתגשמת. פיזר אותנו... עם כזה קטן, בשביל מה לפזר אותו ככה? יש לנו ניצוצות בכל העולם, עניינים בכל העולם, קיבוץ גלויות בכל העולם. אז תאכל ג'חנון. כל אחד הגיע מאיפה שהגיע. זה נס. את רוצה, שאלת אותי שאלה, אני אגיד לך תשובה. כי היו קהילות יהודיות שנשחטו לגמרי. אלה שרצו להשמיד אותנו, לא הצליחו להשמיד אותנו. זה היה נראה לרעה, אתם חשבתם לרעה, והשם חשבה לטובה. אם הייתה קהילה אחת, בום, אם רק היהודים היו באיטליה, רק היהודים היו בספרד, הייתי יכול לגמור את היהודים בספרד, נגמר היהודות. לא, גמרת את היהודים בספרד, תגיד לך יהודי, אני נמצא בתימן. גמרת בתימן, אני נמצא, לא הצליחו לך. זה היה לטובתנו, זה לא היה לרעתנו. תגיד, אבל איך יקבץ אותנו? הנה קיבץ אותנו. השלב הראשון הזה, זה כתוב ביחזקאל פרק ל"ז, אנחנו נחזור לארץ. השלב הבא, יתחיל תהליך של מלחמת גוג ומגוג. מה זה גוג ומגוג? וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה, עם ישראל יישב פה בארץ. יבנה את רחוב צפרירים, יבנה את רחוב סולם יעקב, מורגנטאו, ארי טרומן, קניונים, הכל אמת ויציב, זה יקרה. ומה יקרה אחר כך? אחר כך, הגמרא אומרת, השלטון בארץ יהיה חילוני ולא דתי. למה? מלכות תהפך למינות. יצחקו על צדיק. להיות צדיק זה לא יהיה בסטייל. למה? יהיה כאן תהליך שהנביא זכריה כותב של ברור, ליבון וצירוף. צריך לדעת, אם היו נותנים את הכבוד לאנשי התורה באמת, כמו שמגיע לאנשי תורה, אם כל בחור ישיבה, יהיו לו פה ארבעה מאבטחים, יהיה לו איזה רחם מפואר, יקבל משכורת ממוצעת של איזה 1.5 מיליון שקל לחודש, כולם יהיו בחורי ישיבה. תמיד הקדוש ברוך הוא עשה שיצחקו על הצדיקים. מי ראה את אליהו הנביא בחלום ואמר לו שלום? אשריו. וכי שאליהו הנביא חי, הוא קיבל כבוד גדול? מה אתם אומרים? כיבדו אותו? נתנו לו, עם זה, נתנו לו, שמו אותו בכנסת לשבת על אורות צבי? אמרו לו, אליהו, בזכותך עם ישראל חי? מה פתאום? איזבל, חסבלה. רצו לרצוח אותו. קראו לו, אתה זה עוכר ישראל? כל השלטים ברחובות היו וונטד, מבוקש, מבוקש למוות. אמר לו עובדיהו, עובדיהו אומר לו, תדע לך, אין מקום בעולם שאחאב לא חיפש לרצוח אותך. מבוקש, מבוקש. אהבו את אליהו? מה פתאום? העיתונים היו שטנה כנגדו. שראו אותו אחאב, הוא אומר לו, אתה זה עוכר ישראל? בגללך אין גשם, בגללך עם ישראל סובל. כך התייחסו לאליהו. וכי ירמיהו הנביא אהבו אותו? קיבל מחיאות כפיים? מה פתאום? זכריה הנביא? רצחו אותו. קראנו עליו השבת, החג הזה. רצחו אותו. אתם נוסעים לירושלים, לרובע היהודי, לכותל המערבי? אתם רואים את קבר, את יד אבשלום, לידו את קבר זכריה הנביא. אדם שלא מבעבע. לידו אתם רואים את הארמון של עוזיהו מלך יהודה. הוא היה מצורע. אני לא אחת ולא שתיים הייתי יושב בתוך הארמון של עוזיהו. נכנס שם לארמון של עוזיהו, יושב ככה. אתה רואה את יד אבשלום, מעליו זה קבר האור החיים. קבר זכריה הנביא, רצחו אותו. דמו היה מבעבע בירושלים. ישעיה הנביא, נתנו לו כבוד מלכים, קיבל מחיאות כפיים, משכורת קבע, קיבל איזה פנסיה. עובד מדינה? מה פתאום? ישעיה הנביא ישעיהו אומר נבואות? אומר הנביא ישעיהו, תבינו איזה סבל עברתי. אני מלחמת לבנון השנייה,
הלכתי אצל קברו של ישעיהו, ליד קיבוץ ברעם. כל ההר היה בוער באש. בכיתי שם. אמרתי לו, ישעיה, ישעיהו, תראה מה שכתבת קורה. אדמתכם לנגדכם, זרים אוכלים אותה, ארצכם, הכל שרוף אש. למה עכשיו? לא הכל נשרף? לא שרפו את כל הרי ירושלים? לא שרפו? היו מוכנים גם לשרוף יישובים שלמים, עם כל התושבים היהודים שם בפנים. יהודים מי עשה את זה? הכל נשרף. ישעיהו אומר, שאני אמרתי את הנבואות האלה, גבי נתתי למכים, לחיי למורטים. כשהייתי עומד, הייתי מוכן לתת את הגב שלי, כי ידעתי שיתנו לי מכות. היו באים שלובים, אנשים גדולים כאלה, אומרים לי, ישעיהו, ככה אתה מנבא? בום! נותנים לי מכות בגב. לחיי למורטים, באו אליי, אמרו לי, ישעיהו, איזה זקן יפה יש לך? משכו לי זקן. אומר ישעיהו, הפנים שלי היו מלאות כלימות ואוק. הייתי יוצא מבית המקדש, היו צועקים עליי בפנים, מבזים אותי, היו לבנות הפנים שלי, לבנים. הייתי צריך ללכת ליד הכותל לשטוף את הפנים, למה הפנים היו מלאות רוק. היו באים אליה, אומרים לי, ישעיהו, איזה נבואה יפה נתת? פוק, יורקים לי בפנים. ריבונו של עולם, למה אתה עושה את זה? שתיתן קרדיט, הצדיקים שלך, הם חולים כפיים כל היום. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא חוכמה. זה חוכמה. סליחה שאני מצוטט מאדם אחר. אמר נפוליאון, בקשו ממני הכל, אבל אל תבקשו ממני זמן. אחד הדברים הכי מסקרנים בעולם, אחד המחקרים הכי מסקרנים בעולם, זה המושג שנקרא זמן. מה זה העולם הזה מסתובב על צירו? מה זה שעבר חודש? מה זה שעבר שנה? זה מדהים. כל המושג של זמן זה מדהים. אחד המונחים הכי מטורפים בעולם זה שאלה שאדם ישאל, איפה הייתי לפני שנולדתי? אני ניחמתי משפחות, השם זכה אותי מדי פעם לנחם משפחות, אני מקווה שהנחמה שלי עוזרת. באתי לאם שכולה, אמרתי לה, הבן שלך יחזור בתחיית המתים. חייכת ככה, שמעתי את הבדיחה. זקנה, כואבת. שאף אחד לא ידע שום צער בכם. צער נורא מאוד. אתה אומר לה ולבעלה, בוא רגע נצא למרפסת. תנשמו עמוק. מסתכלים על השמיים, הכל פתוח, כוכבים, עננים, ירח. מאיפה הבן שלכם הגיע? מאיפה הוא הגיע? הבן שעכשיו יושב לך על הברכיים. הבן שהכנסת אותו לחופה. לצערי במקרה שלכם, הבן שקברתם אותו. מאיפה הוא הגיע? הוא הגיע מהקוסמוס? הוא הגיע מהאין סוף? הוא הגיע מהגלקסיה? הוא הגיע ממקום שנקרא עולם הנשמות. והוא נכנס לעולם הזה, והוא נכנס לקצב זמן אחר. קצב זמן אחר של 70 שנה, של 80 שנה. ואיפה אדם הולך אחרי שהוא נפטר? זו עוד תעלומה. אדם נמצא בתחנה מרכזית. רואה אוטובוס נכנס, אוטובוס יוצא. אוטובוס נכנס, אוטובוס יוצא. יגיד, אז התכלית היא לחיות בתחנה מרכזית. סדרו לי פה דירה. תחנה מרכזית זה רק מעבר חמוד. זה טרמינל. לאיפה הוא הגיע? הגיע מבת ים. יופי, לאן הגיע? לירושלים. לאן הולך? נוסע לטבריה, נוסע לאילת. לך בית חולים שערי צדק. תראה שם התחנה מרכזית. יש קומה אחת שממנו אנשים באים לעולם הזה. נכון או לא? עדר יולדות. יש קומה אחת שיוצאים מהעולם הזה. אבל תחנה מרכזית. אז מי בעל הבית של העולם הזה? מלאכי השרת מכנים לקדוש ברוך הוא כינוי גנאי, שנקרא מלך עלוב. ריבונו של עולם, לך הכוח.
שידענו שהשולטן לפניך, עוז בידיך, גבורה בימיניך, הממשלה שלך, ריבונו של עולם, אז מה אתה עושה? למה אתה מסתיר את פניך? תקווה טובה ליראיך, פתחון פה למייחלים לך. תארו לכם בעל תשובה, גדל באיזה קיבוץ, שואלים אותו הורים שלו שאלות, למה אתה שומר מצוות? מה קרה לך? מה זה הקונילימל הזה? למה אתה אוכל זה? למה אתה ישן בסוכה? בוא תישן בבית, יש בו מסגן. אז איפה אתה גר? איפה אתה? באיזה קיבוץ אתה? בשלוחות? איפה אתה? בקיבוץ די אליהו? איזה קיבוץ אתה? שם החם. איזה קיבוץ אתה? בבית השיטה. שיטה מקובצת. איפה? 45 מעלות חום. בוא הביתה. כנס למסגן. תסביר לי מי זה אלוקים. ואין לו מה לענות להם. אין לו מה לענות להם. שמעת דתי גנב? שמעת? עוד דתי גנב. הוא לא יענה להם שמעתם חילוני גנב. קורא את זה פעם מדי פעם. שמעת, הוא עשה, הוא נכנס לארץ בדיקת קורונה. לא, נכנסו גם מטורקיה בלי כלום. זה הוא לא יענה להם. אין לו מה לענות להורים שלו. ואנחנו אמרנו בתפילת הימים נוראים, ריבונו של עולם, תן פתחון פה למייחלים לך. כי שאתה תתגלה, כולם יראו בשידור חי, כל ישראל מירושלים והרי החדשות, בית המקדש השלישי נבנה. תחיית המתים. אנחנו שומעים שופרו של משיח. כמו שראינו בטלוויזיה, במחשבים, נפל בנייני התאומים. כמו שראינו אסון צונמי. כמו שראינו אירועים שזעזעו את העולם, נשמע התגדל והתקדש מרבה והתגדלתי והתקדשתי. הנה כמורה באצבע, ככה נצביע לקדוש ברוך הוא. הנה זה אלוקים כיוונו לו, הנה הוא. אז למה אלוקים עושה את זה? כי אומר הנביא זכריה, שקראנו את נבואתו החג, כי יהיה לבירור, ליבון וצירוף. כשאתה רוצה לבדוק חייל טוב, מה אתה עושה לו? מזמין אותו לבית הערכה, שאוכל טוב, שישן טוב, תן לו איזה בריכה, יהיה שם 3 שנים, ותגיד לו, אתה חייל בסיירת מטכ"ל, אתה חייל בקומנדו ימי. מה פתאום? מה פתאום? הפוך על הפוך. יש לי גיס בעל תשובה. מתי אני צריך לסיים? הרב, אתה מרצה עכשיו? לא, באיזה שאני צריך. תן סוברר. בסדר, תגיד רואים. היה לי גיס שירת בחיל הים. ברוך השם, חזר בתשובה. אמר לי, כל פעם שהיה קר מאוד, והיה בבסיס של הקומנדו ימי, הוא אומר, כל פעם שהיה קר מאוד והיה גלים, והיה רוחות, ידעתי שמסכנים יקראו אותם הלילה. פתאום מקפיצים אותם, קדימה, כנסו לים. למה מחשלים אותם? כשאתה רוצה לבדוק עובד נאמן, זה חוכמה שהכל הולך בעסק בקלות? אה? הכל בקלות, שמת אותו מנהל אצלך, אמרת לו, מקבל משכורת כמו שצריך, הכל טוב, מקבל בראשון לחודש משכורת, קיבל תנאים, אף פעם לא היה עיכוב של משכורת יום אחד. וברוך השם הוא עובד נאמן. זה עובד נאמן? לא, לא, לא. עובד נאמן, נכון? זה שבא אליו בעל הבית ואומר לו, תשמע, העסק נמצא בקשיים. אני מצטער, אין לי כסף לתת לך בראשון לחודש. ואומר העובד הנאמן, לא נורא, תיתן לי חודש הבא. וחודש הבא, חודש הבא. אבל תשמע, אמרת לך בהתחלה שתעבוד 8 שעות, אני צריך אותך שתסגור גם שבת, תסגור גם חגים, תסגור גם סוכות, תעבוד 24/7. והוא ממשיך לעבוד גם בלי תמורה. כי עבד נאמן קראת לו. אומר הנביא זכריה, עד להתגלות האלוקית, הקדוש ברוך הוא יחפש את הצדיקים האמיתיים שלו. מנסה אותם. ואז מה יקרה? אני מדלק, יש לנו 10 דקות.
יזמן הקדוש ברוך הוא את אומות העולם לבוא למלחמה על ירושלים. ויהי דבר אדוני אליי לאמור בן אדם. למה יחזקאל נקרא בן אדם? כי הוא נמצא בעולם הנשמות, שם כולם מלאכים, אראלים, חשמלים. ושהוא מדבר איתו הקדוש ברוך הוא קורא לו יומן בן, אתה בן אדם, כך הוא קורא לו, אתה בן אדם בין כל המלאכים האלה. שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל, וינבא עליו. מי זה? שהוא יתקיף אותנו, נדע מי זה. שהוא יתקיף אותנו, נגיד, אתה זה הנשיא, אתה הנשיא הזה. אבל יהיה לו כוח לזמן את כל העולם למלחמה על המזרח התיכון. הנביא גם כותב שיחזירו שטחים לפני הגאולה. הנביא יואל כותב, אשר פיזרו את עמי בגויים ותרצי חילקו. הנביא זכריה כותב, יחזקאל כותב, שאפילו יהיה תוכנית התנתקות. בוא נקרא אותה במשפט אחת. לכן כה אמר השם אלוקים, אם לא באש קינתי דיברתי על שארית הגויים, אלו הפלישתים, ועל אדום כולו, אשר נתנו את ארצי להם, למורשה, בשמחת כל לבב, בשעת נפש, למען מגרשה לבז. כותב המעריק רע. אשר נתנו את ארצי להם, הארץ היא שלי, והם נתנו להם למורשה, והיו מסמכים עליך בכל לב. כן, היו מסמכים. בראותם ישראל מגורשים ממנה. שהיו יהודים מפונים מארץ ישראל, לקראת ההתגלות האלוקית, אומות העולם היו מחלקים חולקום. מבסוטים מהחיים. היית נוסע בכביש 443 לפני ההתגלות האלוקית, היית רואה שלטים, רשות פלסטין, אתה לא יכול להיכנס. קריית ספר, אתה לא יכול לסגור מרפסת, אבל הוא יכול לבנות בניין. ואז יבואו למלחמה על עם ישראל הרבה מאוד מאומות העולם. פרס תהיה הראשונה. כוש, פוט, גומר וכל אגפיה. בטו גרמה ירקתי צפון. ואת כל אגפיו, עמים רבים איתך. איכון ואכן אתה וכל קהליך ניקלים עליך והיית אליהם ממשמר, מימים רבים תיפקד באחרית השנים. תבוא אל ארץ משובבת מחרב. מה זה משובבת מחרב? בארץ הזאת יחיו אנשים שהם שווה חרב. הם ברחו ממקומות אחרים בעולם והגיעו לארץ. היו גירושים בספרד, הייתה שואה באירופה, היו פרעות ביהודים, בכל העולם. על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, לפני שהיהודים יחזרו לארצם, אומר הנביא יחזקאל ונקרא את זה על שבת, הארץ הייתה חרבה, ביצות, טרשים, מלאריה. יש יהודי אחד, קוראים לו אברהם סיני. קירב אותו רבה של צפת, מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, בנו של מרן הרב מרדכי אליהו. הוא גר בצפת, היהודי הזה. אולי שמעתם אותו בהרצאה. הוא הגיע להידברות, נכון? הרב אברהם סיני. אתה מדבר איתו, פעם היו כמה חבר'ה בהרצאה, אמרו לי באמצע, תגיד לי, זה יהודי או ערבי? הוא היה חיזבאללה. והתחיל להיות לו סדק בחיזבאללה, שרצחו, הוא כתב ספר שנקרא משני צידי הגבול, שרצחו את אחיו חיזבאללה, כי אחד הקצינים רצה את ארוסתו. הוא עימד מורניה הרג את הבן שלו, נכון? עימד מורניה הרג את הבן שלו, את התינוק שלו. מול העיניים שלו. סיפור מדהים. והוא לאט לאט יצר קשר עם המוסד הישראלי והצליח להגיע לארץ, סיפור שלם. התגייר, גר בצפת, נתן שיעורים בכל מיני מקומות, גם בארגון הנפלא הידברות, שמביאים את תורת השם ברבים לכלל ישראל. ואחת השאלות שהוא כותב, הייתי שואל שכים,
הרי אתם מכירים, בערבית זה נקרא אל-נקבה, היום הנכבה. הערבים ברחו. יש מקום, כפר אל-בירה. ביריה, סליחה. יש עין זיתים. יש שם ערבים, ברחו, ברחו, ברחו. מה ברחתם? אז הוא שואל כערבי, איך יכול להיות, אנחנו אומה חזקה, אלה היהודים הגיעו מהשואה, לא ידעו להחזיק טוריה, טוריה לא ידעו, לא היה להם נשק. מה ברחנו? אמר לו השייך, אנחנו ראינו אלוקים איתם. אנחנו ראינו אלוקים איתם. הכל היה, לדוגמה, מי שמכיר את עמק החולה שם, מי שמכיר את יצוד המעלה, ראש פינה, חצור הגלילית, קיבוץ איילת השחר, הוא אומר, אף אחד לא רצה לקנות שם אדמה בכלל, היה שם טיפוס, מלאריה, ביצות, רק הגיעו היהודים, כל השממה פרחה. צחקנו עליהם, לא ידעו להחזיק טוריה, מחזיקים ככה או מחזיקים ככה, הביאו להם נשק, מאיזה צד מחזיקים את הנשק? יש מושב, נקרא מושב על מגור, מעל הכנרת. אתם נכנסים למושב ועוברים את המושב, בחלק הצפון מזרחי שלו יש אנדרטה. היה שמה חיילים, אנשי המוצא, עצרו סורים שבאו נגדם למלחמה, בלי נשק בכלל, בלי נשק. הוא אמר, אנחנו ראינו שהקדוש ברוך הוא איתם. לא ברחנו מהם. ברחנו מהקדוש ברוך. יש לי חבר, סגן אלוף, קוראים לו גרשון בר כוכבה. היסטוריון צבאי, גר בחברון. בתוך חברון העתיקה. יש לו הרבה שיעורים, שווה לשמוע אותו. הוא אומר, מספר על יצחק שדה, פלמחניק, שהיה קרב בצפת. היו התקפה משני כיוונים, אחד מביריה, והשני מעין זיתים, זיתון שם. שמכיר זה למטה וזה בהר. יש שם תחנת דלק צהובה. יוצאים מצפת, שם תחנת דלק, עולה לביריה ישר, ושמאל יורד לעין זיתים, נוסע למירון. הוא אמר, אנחנו נמצאים פה בקרב. אין לי, היה לו כמה חיילים, בלי נשק, בלי כלום. הוריד אותם למטה לכיוון עין זיתים. והוא אמר, אנחנו נכוון לכיוון ביריה. הוא כותב, יצחק שדה. הפלמחניק, אלה החיילים האלה, אפילו לא היה לו מכשיר קשר. זה היו החיילים הכי חלשים שיש. היה לנו ג'ובניקים, שיקוויסטים, עובדים על המצופה, לא יודע מאיפה הביאו אותם. וזה יחידות עילית. מורים גרביים. שמו אותם שמה, תעצרו את ה... שראו אותם האויבים, זרקו את הנשק וברחו משם. אברהם סינאי, שהיה לבנוני. והמשפחות שלהם, הם חלק מהמשפחות שברחו מצפת ואל ביריה. מזה, הוא שאל, איך יכול להיות? מה ברחתם? מה נטשתם? מי הם בכלל? ראינו הקדוש ברוך הוא איתם. הנביא יחזקאל כותב את זה? רבותיי, לפני 2500 שנה היה הנביא יחזקאל. הוא כותב על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, ניסו ליישב אותה הגויים, לא הצליחו, והיא מעמים הוצאה. ברחו אומות העולם. וישבו לבטח כולם, היהודים ישבו והרגישו, אף אחד לא יכול לעשות לנו כלום, יש לנו טנקים, עוצמה, אנחנו, אף אחד לא יכול עלינו. ואז מה אומר? למה זה מלחמת גוג ומגוג? ובזה אני אסיים, כי במלחמות קטנות, אתה יכול להגיד, אנחנו ניצחנו. הנה ירו עלינו עכשיו במערכה האחרונה, אלפי טילים. איך אמרה הבת שלי? אבא, גאון מי שהמציא את כיפת ברזל. עוד יותר גאון מי שהמציא את השטחים הפתוחים. ייפול מצדך אלף ורבבה ממיניך. אמרו, טוב, הם לא ירים על תל אביב, הם ירו על תל אביב. לא, ערביי ישראל לא התערבו. ערביי ישראל לא רק שהתערבו, הם יזמו. עזרו להם בעצמם. בלוד, ברמלה, בעכו. צומת פרדיס היה סגור שלושה ימים. ואדי ער היה סגור. ראיתם את התמונות, מה עשו ליהודים שהגיעו לעיר העתיקה, שהגיעו לכותל, מה? שידור חי. לא, אין מה לדאוג. אתה רואה כמה המצב הכי מסוכן שיש. הכי מסוכן שיש. אבל עדיין אתה אומר, אני מסוגל לנצח. מלחמת גוג ומגוג, כתוב כך, שימו לב למילים. ועלית כשואה. מוכר לכם המילה שואה? אתה תבוא למלחמה בעוצמה
שאתה אומר, בחיל האוויר זה נקרא one shot. תמונה אחת, זהו, זה ייגמר. תבוא כענן לחסות הארץ. ומתי קוראים את זה? בחג סוכות. למה רק סוכות? בסוכה הזאת היא הקטנה, כי הצפנני בסוכו. כי הצפנני בממדו, כי הצפנני במקלטו, כי הצפנני... בסוכו, סוכה לא יכולה לעצור לכלום. איך? ביום רעה יסתירני בסתר אוהלו? ואז הנה הרב הגיע, בזה אני אסיים, שיגיעו להילחם נגדנו, ולכאורה במלחמה הגדולה הזאת, ובאת ממקומך, מירקתי צפון, עמים רבים איתך. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאותו מלחמת גוג, וקראתי עליו לכל הרעי, חרב נאום השם אלוקים. חרב איש באחיו תהיה, יד ארלמוסיה בלבול. ונשפטי איתו. מה תהיה המכה הראשונה שאלוקים ייתן לו? דבר. קודם כל יהיה מגפה. יש סיכוי שבשנות ה-20-20 פתאום תתפתח מגפה שאף אחד לא יכול לעצור עליה? בדם, בגשם, שוטף על בני הגביש. והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. מה שאנחנו התפללנו בראש השנה ביום כיפור, ובכן הקדישך מלך וידע כל פעול כי אתה פעלתו, הסגולה הגדולה ליום הזה זה מלחמת גוג ומגוג, 70 פרים, 70 אומות העולם, חג סוכות, כי יצפנני בסוכו, יהי רצון שנשרה להיות עין בעין בשוב השם ציון, אמן ואמן. זה כבר הוא כבר דבר.